אוקיי, הבקרים שלי מתחילים אותו דבר וממשיכים מאוד שונה כל יום. מתחילים בזמן איכות קצר עם הילדה, יש לי ילדה בת 3, חוגגת השבוע וזה נותן לי המון אנרגיה בתחילת היום. או אני או אשתי מקפיצים אותה לגן ומשם בעצם מתפזרים ומתחילים כל אחד לדרכו. כשאני בעצם רק בשלושה החודשים האחרונים נמצא בסדר יום מאוד שונה ממה שהיה לי עד עכשיו. הייתי שכיר באיבי במשך 6 שנים, ניהלתי את הפעילות בארץ, ופעילות בארגון גדול מצריכה ממך להיות מאוד מסודר, יש ישיבות שבועיות עם חול, אז היו הרבה עוגנים בלוז, שבדרך כלל ב8 או ב9 יש ישיבת בוקר עם חול, ומשם הרבה פגישות במשרד או בחוץ. היום אני משתדל לפתוח את הבקרים מאוד אחרת. אחרי שאני מקפיץ את הילדה לגן, בדרך כלל חוזר הביתה, שזה עכשיו בעצם בסיס הבית שממנו הכל מתנהל מהתקופה שנהייתי עצמאי. פחות קו סינור. זהו, פחות טיסות ופחות דברים, אבל יותר עבודה פה ברמה המקומית, הדברים המרתקים שקורים כאן. ואז מכין בעצם כוס קפה שנייה כבר, ויושב לעבוד גם על מה שקורה במהלך היום, וגם על דברים קדימה, קורא, מתרענן, לומד מה שקורה באקטואליה, ולרוב מתנהל בפגישות בחוץ נוספות במהלך היום. אז אנחנו כאן עם אלעד גולדברג. גולדנברג. גולדנברג. רשמתי לעצמי לא לטעות, הדגשתי לעצמי, בכל זאת הייתי. אתה היית מנהל הפעילות העסקית של איבי בישראל, ואתה מנהל היום של דיגיטל IL, בית הספר למקצועות האונליין, שדבר על זה, נבין מה זה. אז בוא נתחיל. על כוס קפה, עם יהודה ג'י ג'י אדלר. פודקאסט ביזנס. אז לפני שאנחנו מתחילים ככה, יש שתי הודעות קצרות, אנחנו כבר בפרק 9, שזה מבחינתי וואו. לכל מי שרוצה להקשיב לפרקים, יש את פודקאסט אדיקט, אפליקציה שישר יגיע למכשיר שלו, ואם לא, יש באתר. אחד מהתלונות שאנשים אמרו לי, זה שהם לא מכירים אותי, שאני כבר פודקאסט שיעים שמקשיבים לי, והם לא מכירים אותי, אז אפשר לשאול אותי תמיד שאלות, לפנות אליי, ומי שרוצה לקרוא עליי עוד, יש לי אתר, יהודה אדלר, קריאיטיב יישומי. עכשיו אנחנו נפגשים תאריך מאוד מיוחד, 11/11, דקה לפני הרעיון קלטתי את זה. יום הרווקים הסיני, ונראה לי זה המהות של אונליין. החגים האלה שפתאום המצאנו, חג הזה תמיד היה דבר קדוש, לא משנה מאיפה אתה... אז בוא תספר לנו טיפה על זה, מה קורה עכשיו? חג הרווקים הוא באמת אחד הסממנים המדהימים למה שקרה באונליין, ומה שקרה ספציפית אני חושב גם לישראלים. מי שקונה באונליין, ולפי מחקרים מדובר על 95% מהאוכלוסייה בארץ, אני מסייג חרדים כרגע, אנחנו נגיע ונשוחח על זה בהמשך וזה יהיה מעניין, אבל בטח ברוב האוכלוסייה בארץ, האונליין הוא חלק מהתכנון המשפחתי השבועי של קניות וניהול משק בית. הדוגמה הטובה זה שכשהייתי באיבי מצאנו שבמשך שעתיים בשבוע מתרחשות 20% מהרכישות של ישראלים באיבי. עכשיו, כשאני אומר 20%, תשמעו, מדובר על 17 מיליון מוצרים שישראלים קנו בשנה שעברה רק באיבי. 20% מזה קורה באותן שעתיים בשבוע. וזה בין 9 ל-11 בערב במוצאי שבת. אוקיי. זמן משפחתי קלאסי ש... 50% מזה זה אשתי. כן, אתה יודע, אני חושב שה-50% השני זה אשתי. כל אחד חושב ככה. אבל הקניות באמת הפכו להיות בשיח המשפחתי, שלדוגמה, הנה, עוד כמה חודשים יש את פורים. חג הלווין הסתיים ממש עכשיו בארצות הברית. אתה יכול לרכוש תחפושות, 3 במחיר 1 באינטרנט מחול, כבר עכשיו לילדים, במחיר של 1 בקניון בארץ. וכשמדובר על פערים כאלה, בטח למי שיש כמה ילדים בבית ורוצה לתת להם כמה אפשרויות, אז החיסכון למשפחה הוא עצום. וזו דוגמה אחת. הסממן הנוסף סביב החג הזה זה שישראלים קונים הרבה יותר בחול מאשר בארץ. זאת אומרת, אנחנו מסמנים ביומן דווקא את החגי קניות האלה בחול, יותר מכירים אולי את הבלק פריידי, הסייבר מנדי, אבל חג הרווקים הסיני הוא חג מאוד צעיר יחסית, הוא קיים, אם אני לא טועה, 12 או 15 שנה, שהמציא אותו רווק סיני, ורצה שגם הגברים אל מול ולנטיין, שיש את חג האהבה, את של הנוצרים, גם הגברים יזכו למתנות. Okay.
ובעצם נוסד החג הזה, ו-11 הוא מספר מזל אצל הסינים, 11-8, אז הם בחרו ב-11 לנובמבר. פשוט, זה היה מתוך 2 בחור אחד. לא, זה מדהים, אצלנו בדרך כלל לפני החגים עולים המחירים, אצלם זה יורד. כי החג מוגדר כחג לקניות. חג לקניות, זה כן. מדהים. הדבר נראה לי הכי מסקרן, זה הסיפור שלך ושל אי-ביי. אי-ביי זה נשמע ענקית, מפלצת. איך אתה מגיע לשם? הקריירה שלי התחילה בגיל צעיר יחסית, בגיל 14-15, העבודה הראשונה שלי סביב עולם המחשבים, מה שקראו פעם, הייתה לעשות מוזיקה למשחקי מחשב, להלחין אותה, לתזמן אותה, ועשיתי את זה אחרי צהריים. משם בעצם גם אחרי צבא המשכתי בעבודות דומות של קריאייטיב, של מוזיקה, אחר כך בסטארט-אפ מעניין שעשה לומדות, קונסולות משחק, והגעתי לחברת M-Systems, ממציאת הדיסק און קי של דוב מורן, שנמכרה אחר כך לסנדיסק, הייתי גם בסנדיסק ובמודו, אם זוכרים את הטלפון הסלולרי הקטן שייצרו פה, אחד המיזמים המדהימים בסטארט-אפ הישראלי. הוא לא הצליח, הוא היה מאוד שאפתני, היה מאוד מעניין, והגיע להישגים מאוד מרשימים. ואני יכול להגיד מול M-Systems שהייתה סיפור הצלחה מדהים ונמכרה, לחוות יזמות משני הצדדים, גם של ההצלחה וגם של הכישלון, אני חושב שהם מלמדים באותה מידה. וזה נותן המון, המון יכולת הבנה איך לבנות חברה, איך לבנות תהליכים של משהו קטן שחולם להיות גדול. זה לא תמיד מצליח, אבל הדרך שם היא, הייתה, אני חושב שהרבה יוצאי מודו, התפזרו והקימו סטארט-אפים ונכנסו לתפקידים בכירים בתעשייה, כי הרוח היזמית שהייתה שם הייתה משותפת לכולם. ולאי-ביי הגעתי למרכז הפיתוח, עוד לא הייתה כאן חטיבה עסקית, בעצם חברה שנרכשה על ידי אי-ביי shopping.com, שהפכה להיות מרכז פיתוח פה בארץ. מה זה אומר בדיוק? מרכז פיתוח. כן, אי-ביי בארץ בעצם מפתחת טכנולוגיה עבור האתרים הגלובליים של אי-ביי, האתרים העולמיים שהם, יש אליהם מיליארדי כניסות בחודש. אתרים? כן, יש לאי-ביי 30 אתרים בעולם. של אי-ביי, כאילו, כן, ישראל, זה, אי-ביי. זה או אי-ביי או תחת שם אחר. אי-ביי מחזיקה גם הרבה חברות מקומיות, לדוגמה בשוודיה, בדנמרק. זה מותג אחר, אבל הם בבעלות אי-ביי. Okay. אתר אי-ביי יש בארצות הברית, בריטניה, גרמניה, צרפת, אוסטרליה, מדינות גדולות בדרך כלל. אחרי כמה שנים בתפקיד במרכז הפיתוח, שבו התעסקתי במה שנקרא ביג דאטה היום, בסיס של מידע ותהליכים מאוד שקורים מאחורי הקלעים, התקדמתי לנהל את הפעילות בארץ, למעשה להקים אותה, ולאחר ששנים של פעילות, יש היום 42,000 ישראלים שמוכרים באי-ביי לחול, וכמיליון ישראלים שקונים באי-ביי. וזה קהל מאוד גדול שהופך את אי-ביי להיות השחקנית הגדולה ביותר לקניות עבור ישראלים בחו"ל. מה זה אומר בדיוק מנהל הפעילות העסקית? מה זה אומר? איך מתחילים? איך מחברים כזה דבר? זאת שאלה מעולה שתמיד זורקת אותי ליום הראשון בתפקיד. כמו שהבנת, אתה יודע, הייתי בן אדם שמגיע מעולם של מוצר ונתונים, ועכשיו אומרים לו, אוקיי, כך יש ישראלים, 5,000 ישראלים שכבר מוכרים באי-ביי, מוכרים בכמה מיליונים, בוא תעשה מזה יותר. איך? לא יודע, אתה ישראלי, תלמד את השוק, תבין את הצורך, ותבנה על זה דרך פעולה. אז היום הראשון התחיל בזה שקיבלתי ממחלקת המחקר דוח מאוד גדול, עם שמות ומספרים של אנשים, פשוט הרמתי להם טלפון ואמרתי להם, היי, מדבר אלעד מאי-ביי, פתחנו מחלקה חדשה, אני רואה שאתה מוכר כבר כמה שנים, והייתי שמח לפגוש אותך, לראות איך אני יכול לעזור לך. ומשם זאת התפתחה להיות פעילות מאוד נרחבת ש... עבדנו גם בתחומי הרגולציה, לאפשר לסוחרים ישראלים לייצא בקלות, גם פיתוחים טכנולוגיים להקל עליהם בעברית, נגישים, פתרונות שילוח עם חברות ישראליות, כל כדי להגדיל את הייצוא לחול. והנתון המדהים שבאמת השנה, ממש עם העזיבה שלי עד סוף השנה, כ-14 מיליון מוצרים ישראלים בעצם ימכרו באי-ביי. יוצאים כאילו לחול. כן. לא כולם נמצאים בארץ, חלקם גם נמצאים במחסנים בחול, שקרובים יותר ללקוחות. דרופשיפינג. לא, לאו דווקא דרופשיפינג. יכול להיות שהיום אני חברה יצרנית בישראל, לדוגמה קטר. קטר מחזיקה גם באמזון סחורה בארצות הברית, והיא למעשה מפיצה אותה ישירות לצרכן, לא דרך סיטונאים או כימונאים, כמו שנהוג פה. אוקיי. מה שנקרא direct to consumer. מה בעצם אתה עושה היום אחרי שעזבת? אתה מלמד? מה בדיוק?
החיידק של הלימוד קיים בי הרבה מאוד שנים, מאז הצבא, לימדתי גם באקדמיה, לימדתי פסיכומטרי, ג'ימאט, מאוד אוהב מאוד את התחום של ההוראה, ובעצם להביא אנשים מנקודה לנקודה ברמה של ידע, ויחד עם שותף שלי, סגיס טוניס, שיש לו סוכנות, למעשה שמקימה ומתפעלת אתרי מסחר גדולים בישראל, הקמנו לפני 3.5 שנים את דיגיטל אייל, במטרה להכשיר את מנהלי האי-קומרס של ישראל, e-commerce manager, מנהל e-commerce, היום זה טייטל שמתחיל להיות נפוץ למעשה בכל חברה קמעונאית, בכל עסק, יכול להגיד אפילו פה על בני ברק, על דרך כהנמן, יש כמה עסקים שאני יודע שהם מוכרים באינטרנט, הם יכולים להיות חנות אחת פה, אבל למכור לאלפי אנשים בחודש, אפילו לפעמים יותר מה שהם מוכרים פה בחנות הפיזית. אז זה בדיוק מה שרציתי לשאול. כן. הרמת לי. בדרך ל... יש לנו בשבת, אני הולך לפני שבת לקנות חלות, אז יש תמיד את המחור שנותן לילד שלי רוגלה. ואני הכי מאושר מהרוגלה, אבל מצד שני אני אומר לעצי, בוא נע, עוד כמה שנים הוא לא קיים. הוא לא קיים, הוא ייגמר, אני אזמין את הכל באינטרנט. היום אני כבר מזמין את רוב הדברים באינטרנט. אני יודע, יש חנות אחת, עושים קנייה באינטרנט, אז עושים רשימה של כל מה שנשאר מהחנות ה... שלא הביאו לנו מהחנות הזה, ואני מעביר את זה לחנות השנייה, ופשוט ככה אני יוצר את כל הקנייה החודשית שלי. אני אומר לעצמי, את החלות אני עדיין קונה, מזל. אבל מצד שני אני אומר לעצמי, בוא, אני מרחם עליו. האם יש תקווה לחנויות פיזיות? כאילו, לזקן התימני במקולת השכונתית, או שזה הכל יהיה רשת של מקולות שכונתיות, שגם אחרות אונליין, זה הכל יהפך לגלובליזציה. האמת תמיד נמצאת באמצע. כאילו, אני לא חושב שיהיה מצב שנקרא אך ורק באונליין. החנויות, בראש ובראשונה, עם כניסת האינטרנט, צריכות להעניק חוויה וסיבה טובה לבוא אליהן. כי מחיר, בוודאות אפשר לקנות יותר זול היום באינטרנט כמעט הכל, כי גם אם נחשוב על זה באופן הגיוני, על עסקי העתיד שאתה אומר, אז באמת אולי הדור היום של המאפיות ושל העסקים הקטנים, הוא יישאר עד שאותם אנשים בעצם כבר יעזבו את העסקים בשלב מסוים, לא כי הם סגרו אלא מפתי גיל או סיבות אחרות, והדור החדש שיקום, העסק עצמו, של אותו אחד לדוגמה שמוכר היום חומרי ניקוי וציוד הביתה. אין לו סיבה בכלל להיות פיזי. זאת אומרת, אם הוא יודע לשרת, וכאן השאלה שלך עסקים קטנים מול גדולים, יכול להיות שאותו דווקא מקולת שכונתית שנמצאת אך ורק באונליין, אין לה באמת סניף, אבל זה מחסן שנמצא בשכונה, ברגע שתזמין הוא הגיע אליך הביתה תוך 10 דקות, זה יותר נוח, את ההפקת כביסה שאתה מזמין, או את המשקאות הקלים שאתה מזמין, אין לך סיבה לבחור אותם. אם זה ירקן שאתה סומך עליו, אז אין סיבה שהוא לא יבחר לך את הירקות הטובים. ואם זאת אותה מאפייה שמכירה אותך, את יהודה, ועל ההזמנה כל יום שישי אתה מזמין את החלות הביתה, אז אתה תקבל גם את הרוגע לשם. וזה מה שנקרא בעולם הטכנולוגיה פרסונליזציה. היום אנחנו יודעים לעשות בדיוק את מה שאתה אומר, את אותו יחס אישי שאני רוצה להרגיש, וזה מתבטא בהרבה יותר מרוגלה. כי באינטרנט או באונליין יודעים עליך הרבה יותר ממה שאי פעם הירקן או מוכר הלחם ידע עליך. אני יודע מה רצית, אני יודע ההיסטוריה של שנים מה קנית, ואני יודע גם להתאים לך מוצר, לדוגמה אם אתה מערך בשבת הזאת, ואתה כל שבת שלישית מערך אצלך, אז אין לי בעיה בכל שבת שלישית להביא לך פתאום פי 2 יותר חלות באופן אוטומטי הביתה, מבלי שתגיד לי אפילו שאתה רוצה יותר חלות. זאת אומרת, ולשם הולכת הבינה המלאכותית בעולם האי-קומרס שמחברת את התובנות על הצרכן, ואני מסתכל על זה יותר בקטע הפסיכולוגי ולא המסחרי. זה איך אני בא ונותן לצרכן שמגיע לחנות, החוויה שהוא ירגיש שהוא הלקוח שנמצא במרכז, מקבל את המוצרים שמתאימים לו ואת החוויה שהוא רוצה במלוא תשומת הלב ממני. כשנכנסתי, עשיתי את המחקר שלי, אז עברתי על טוקבקים, ואחד מהדברים שמאוד הגיעו, כשאנשים כותבים שם, זה שאל תיכנסו, הכל תפוס כבר, 95% מהאנשים לא עושים כסף, האם יש עוד מקום להיכנס בתוך הענקיות האלה לאנשים, או יש מרחב? מישהו עכשיו שדברנו על סכום, רוצה להיכנס עם כלי חד פעמי, יש לו מקום בכלל? שאלה שאני חושב היום באמת מטרידה אפילו הרבה בעלי עסקים, גם גדולים וגם קטנים. לכאורה נראה שהמרחב מלא ותפוס, אבל הקניות באינטרנט גדלות ברמה עולמית מדי שנה בערך ב-20%. בסוף 2018 היקף הקניות בעולם יהיה 3 טריליון דולר. טריליון זה 1,000 מיליארד.
הייתי אומר שזה די הרבה כסף, כן. הוא עדיין לא חלק גדול מהכימונאות כולה, הוא בערך 2% מכל הכימונאות הגלובלית. בארצות הברית לדוגמה, כל הקניות באינטרנט מהוות 10% מכלל הקניות. יותר ויותר קניות יעברו להיות באינטרנט, היחס הזה הולך ומשתנה. זה לא יגיע ל-100%, לא לפה ולא לפה כבר אף פעם. אבל מי שיודע גם לנהל נכס פיזי ולתת סיבה ללקוחות להגיע לחנות, ונכס אינטרנטי שיודע לתת להם צרכים אחרים, ואני אתן תכף דוגמה, יודע בעצם להתנהל בצורת הכימונאות העכשווית. אתן לך דוגמה על רשת נעליים בארצות הברית. נעליים הוא מוצר צריכה בסיסי, יש לו מספר קטלוגי מאוד ברור, אני יכול להגיע לסניף, לראות את הדגם, לראות את המידה, לקנות באינטרנט ביותר זול, הסניף הפסיד אותי כלקוח ושילם את כל העלויות הנלוות על להביא אותי. רשת בארצות הברית הבינה, היא פרוסה במאות סניפים בארצות הברית בקניונים, שהיא צריכה לתת ללקוחות סיבה להגיע לסניף, כי מחקרים מראים שקנייה בסניף פיזי, לקוחות מוצאים 28% יותר כסף מאשר באינטרנט. זאת אומרת, אם יש לך חנות, שווה לך שיבואו אליה. והחבר'ה האלה עשו דבר מאוד פשוט. הם אפשרו שירותי סנדלר בתוך הסניפים שלהם. משהו שהיום באף רשת הנהלה, לדוגמה בישראל, לא תמצא. הסנדלר הוא מוסד נפרד, בדרך כלל מאוד קטן, בדרך כלל מאוד רחוק ממרכז הקניות. הם אפשרו עוד מודל מעניין של השכרת נעליים. עכשיו, זאת רשת נעליים שיש לה המון המון נעליים. משהו? קוראים לה DSW. אתה רוצה נעל יפה לערב אחד, להיראות טוב, אתה לא רוצה להוציא עכשיו מאות שקלים, אתה יכול לזכור אותה ב-20-30 שקל לשלושה ימים ולהחזיר. זאת אומרת, מתחילים לחשוב על מודלים עסקיים חדשים, והדבר האחרון הם אומרים, בכלל אתם לא רוצים להגיע לסניף ואתם מזמינים באינטרנט, יש להם קופת אקספרס, חלון מיוחד, שבו אתה בא ורק לוקח את הנעליים. זאת אומרת, החוויה היא מאוד שונה עבור מי שרוצה להגיע לחנות, לבלות זמן, למדוד, אל מול מישהו שרוצה מהר ואני יודע מה אני רוצה. זאת אומרת שאני חושב שאם עסקים יודעים לבוא ולהבין באמת מה לקוחות רוצים מהם, ועסק הוא לא רק מדף שמוכר מוצרים, ואני חושב שהתפיסה הרווחת הרבה שנים גם פה בישראל הייתה, איך אני מרוויח יותר מהלקוח, מה מתח הרווחים שלי מכל עסקה. במקום לשאול את השאלה הבסיסית, למה שהלקוח יבוא לעסק שלי ולא לעסק אחר? אני פשוט ראיתי את זה, חשבתי על זה עם הדרך, ראיתי או כל ה... או לא אכפת לך מעצמך, או מאוחדת. ואמרתי, כאילו, זה קריאיטיב גרוע, כי אם אני יכול ללכת ולשים את זה אותו דבר על כללית, אין פה שום ייחוד, כאילו, וזה אמרתי לעצמי, יכול להיות כלל אצבע מעניין. אם יש לך פרסום ואתה יכול לשים אותו גם על המתחרים שלך, זה לא פרסום טוב. אני חושב שזה מאוד קולע להרבה מודלים עסקיים. זה, כנראה... חיבור מאוד נכון. עכשיו, בתור אקס-אי-ביי, האם בן אדם עדיף לו להקים חנות עצמאית? חנות אינטרנטית עצמאית, אתר שלו, הכל, או להיכנס ל-eBay. כאילו, מה, איך בן אדם מחליט מה לעשות? יש כמה פרמטרים של לבחור חנות עצמאית או זירת מסחר, איפה שקיימות הרבה חנויות, בעצם סוג של קניון. צריך לקחת בחשבון כמה דברים. קודם כל, מה המוצרים שאני מוכר? יש מוצרים שאם אין בהם ייחוד, והייחוד שלך כמוכר הוא מחיר טוב, כנראה שעדיף לך ללכת לזירת מסחר, איפה שרוב הלקוחות, כמו eBay, מגיעים באוריינטציה של מחיר זול. הם לא רוצים חוויה, הם לא רוצים שירות מיוחד, הם רוצים לבוא ולקנות זול. ראיתי זוג אוזניות שאני רוצה, הילד מבקש, בדקתי את הדגם, ראיתי שבארץ זה עולה 300 שקל, אני יודע שאני רוצה יותר זול מזה. ואני מחפש את הכי זול. אם אני נותן מוצר ייחודי, לדוגמה, שיש בו חוויה, אני מותג, שרוצה לתת את הייחודיות שלי ולא להיות עוד אחד מבין הרבה, אתה נגיד מותג הנהלה, מותג אופנה, כשמחפשים תיק, אני רוצה שמישהו לא ישלם עבור התיק, אלא ישלם עבור התיק של המותג. וזאת בעצם השאלה, האם אני מוכר מוצר או האם אני מוכר מותג. וכשאני מוכר מותג לרוב, עדיף לי ללכת ולמכור באתר עצמאי, כי שם אני יכול לתת חוויה ייחודית. לרוב זירות מסחר הן מאוד מוגבלות, כולם נראים אותו דבר, כל עמודי המחירה נראים אותו דבר, אין נאמנות לקוחות, מישהו בא וקונה ממך, ופעם הבאה לא זוכר את השם שלך, כי יש לך סתם איזה שם משתמש כמו שפתחת כי היה זמין. יש שם עשרות מיליוני מוכרים כמוך. הלקוחות הם מוטי מחיר. הנקודה השנייה זה, היא קריטית מאוד עבור עסקים באינטרנט, גם מתחבר למה ששאלת קודם, אבל יש מספיק מקום לכולם, כדי להגיע לתודעה של צרכנים צריך להשקיע בשיווק. וזירת מסחר, למעשה השירות שהיא נותנת ללקוחות, היא כמו קניון. הקניון מביא את הלקוחות לדלתותיו,
ואתה צריך להיות מספיק אטרקטיבי בפנים, ועל זה אתה משלם עמלה. באתר עצמאי משלך, אתה למעשה צריך לשווק בעצמך, לפרסם בגוגל, בפייסבוק, בעולם הפיזי, לגרום ללקוחות להגיע, ושם זה כבר משמעות כלכלית בדרך כלל יותר כבדה על עסק, אבל 100% מההכנסות הם שלך. וזה בגדול, יש עוד הרבה שיקולים, אבל כשאני מסתכל על זה, זה מה שעומד בבסיס שכדאי לקחת בחשבון. אחד הדברים שעכשיו אנחנו רואים בציבור החרדי, זה הקניות באינטרנט, באמת אתרים שלמים של קנינו מאיזה, אשתי הזמינה מאיזה חנות, ואני פתחתי את השקית, והיה כזה ריח מטורף, ופתאום אני קולט שהם שמו בוסן. כן. ואמרתי, וואו, חוויית קנייה מדהימה, כאילו, אני עד עכשיו זוכר את הריח הזה. אתה פוגש את החרדים מהצד של המוכרים באינטרנט. בוא, טוב לדעת מישהו שמכיר אותנו מהצד השני. אנחנו מתנהגים טוב שם? אנחנו בסדר? אני חושב שבכלל, אתה יודע, תמיד שואלים אותי על ישראלים, רגע, בטח ישראלים יותר עושים בעיות, ישראלים נמצאים לפחות באיביי במדדי שירות הלקוחות והתלונות בממוצע העולמי, אז אנחנו בסדר שם, לא יותר טובים, לא פחות טובים, אני חושב שטוב. האוכלוסייה החרדית, אני חושב ככל האוכלוסיות, אולי קצת באיחור, באופן ברור, מגלה יותר את האינטרנט. אני רואה את זה גם בקניות, אגב, של קניות שבטח דברים שדיברנו עליהם קודם של מוטי מחיר. יש לי משפחה מרובת ילדים, יש, צריך לקנות הרבה בגדים, צריך לקנות הרבה מזון, הרבה חיתולים. אין סיבה לא לקנות אותם באינטרנט, אלא מוצרים מאוד פשוטים לקנות אותם, שמקבלים היום גם אפשרות להחליף מוצרים בקלות. וכמובן, בדרך כלל זה מוריד הרבה שעות של מבוזבזות, של ללכת למרכזי קניות או חנויות, ולשרוף שם את הזמן ולעלות עם סלים הביתה במדרגות. העולם הזה הולך ונגמר לאט לאט. זאת אומרת, אנחנו כלקוחות מבינים שהכל יכול לבוא אלינו. כמוכרים פגשתי הרבה יותר, האמת, ביומיום, חרדים. מה הם מוכרים? ממוצרי אלקטרוניקה שנתקלתי, גם יבואנים, גם בעצם מתווכים, כמעונאים. פגשתי לא מעט בשיתוף פעולה שיצרנו יחד עם הבורסה ליהלומים. לא מעט מהאוכלוסייה החרדית שם עובדת על עסקים מאוד ותיקים, מאוד מנוסים ורווחיים, אבל ששנים ידעו מודל עבודה אחד של העולם הפיזי. ופתאום צריכים לעשות שינוי מאוד גדול של לשרת לקוחות בכל העולם, לשלוח... אתה יודע, איך בן אדם בצד השני של העולם היום יודע לשים 5,000, 10,000 דולר בקליק, לקנות יהלום ומקווה לקבל את הדבר הכי טוב? זה מלחיץ. ברגע שזה מגיע לסכומים גדולים זה... ואני אגלה לך שגם יש ישראלים שבחו יהלומים במאות אלפי דולרים מפה לארץ, מדבר על יהלום אחד, ותכשיטים מעוצבים. והכל היה בסדר. והכל היה בסדר, כי אם אתה... החוכמה זה באמת לתת את מלוא האמון ללקוחות שיקנו ממך. אז לשאלתך, אם כדאי לי למכור באתר עצמאי או בזירת מסחר, אם אני מוכר יהלומים, קשה לי להאמין שמישהו בחול יכיר את המותג שלי וירצה לקנות ממני. אבל אם אני מוכר דרך גוף כמו eBay, שהוא נותן את הביטחון בקנייה מטעמו, אז הלקוחות לא יעססו לקנות ממוכר מהצד השני. וזה עוד שיקול ששווה לקחת בקשת הזאת. אחד הדברים היום כשאני מגלגל, ואני סורי שהכל זה מתוך חוויה אישית, אבל זה הפודקאסט שלי. זה שאני מגלגל באינטרנט ויש את הלוגו של שופיפיי, של פייסבוק, ואתה קורא קורסים, בוא תלמד וכל מיני חשבוניות, ואתה מתחיל לברר על זה טיפה, לא שאני רוצה ללמוד את זה, אתה כאילו חברים מתייעצים, אני בתחום של הקריאיטיב, שם אני הולך להישאר, ואתה מגלה הרבה נוכלים. עכשיו, זה שאלה לקראת הסוף, איפה ללכת ללמוד? דבר ראשון אצלך, הנה הפרסומת, אבל מה באמת אנשים, איך אנחנו, כאילו, זה יצר איזה חלל להרבה נוכלויות של פעם עברו לדיגיטל. איך בן אדם יודע איך להתמודד עם זה? או איפה ללכת ללמוד, כאילו, מה אמין, מה לא אמין? אם ניקח כמה שנים אחורה, ההייפ בקורסים היה כל עולם המסחר בניירות ערך לדוגמה, וגם אז קמו הרבה בתי ספר, והרבה מהם פיזרו הבטחות שווא. אני חושב שקודם כל, כדי לזהות נוכלות, צריך לראות את ההבטחה השיווקית שבאה איתה. זאת אומרת, בוא לעשות מיליונים מהסלון של הבית, אני חושב שזאת הבטחה שלא עומד מאחורי הכלום. כי לבנות היום עסק באינטרנט, כמו כל עסק, צריך לבנות אותו עם המון חשיבה, עם תוכנית עסקית, עם תכנון קדימה, כי מעבר לכסף שאנחנו משקיעים שם, זה גם הרבה מהזמן שלנו שמתרגם לוויתורים אחרים ודברים אחרים
אם זה להרוויח במקום אחר, או לבלות זמן עם המשפחה ולעשות דברים כאלה. ולצערי נתקלתי ב, אני יכול להגיד לך, אלפי אנשים בסיטואציות שאתה מתאר. וזאת הייתה אחת הסיבה שהקמנו את בית הספר. כי באותו זמן גם הייתי באיביי, ולראות אנשים שמבטיחים הבטחות שווא במקום שאתה מנהל, ואתה יודע שאי אפשר לעשות מיליונים תוך חודש במחירה. זאת אומרת, סיפורי סינדרלה תמיד קיימים, אבל אני חושב שצריך לחפש אחיזה במציאות, זה אני אומר בכלל, על הרבה הבטחות שיווקיות, ואתה מכיר את זה טוב. ובעצם באתי ממקום שאני אומר, אני רוצה לתת ידע לאנשים שיעשו את זה נכון, שיבנו את זה והתייחסו לזה כמו עסק. וכי בסוף האתר אינטרנט הזה, הוא רק הממשק ללקוחות. מאחורי זה עומד מערך שירות, מערך תפעול, מערך כספים שצריך לקחת בחשבון. ניהול, זה בסוף מי שמקים עסקים באינטרנט והוא בן אדם אחד, זה, הוא צריך להיות תמנון, רב זרועות שיודע לעשות המון דברים, יודע להפעיל המון אנשים כדי שזה יהיה טוב, ולמיומנויות שבטח צריך כמו כל דבר זמן ללמוד ולהתרגל אליהן. אני יכול להגיד לך יותר מזה, גם לא ברמה של אנשים פרטיים, היום אני יועץ לחברות, וגם יש הרבה יועצים שבאים ומוכרים הבטחות שווא, של לעשות כסף מהיר, אם תעשו ככה, אם תקימו ככה, בסוף זה מתחבר לכל מה שדיברנו עליו. אני חושב שבבסיס של עסק, זה לא איך אני עושה את זה וכמה אני מרוויח מזה, זה מה הערך שאני נותן ללקוח שלי. אם הבנת את זה בליבה של מה שאתה עושה, ומה אתה נותן ערך שונה מאחרים, סביב כל זה, הכל הוא אריזות יפות שאפשר לתפעל אותן. אני חושב שאם עסק בא ממקום באמת של לדאוג ללקוחות שלו, אז הם בסוף נהנים, הם קונים, הם חוזרים ומספרים לחברים. תודה רבה. עוד שאלה אחרונה. זה כל פעם מגיע בווריאציה אחרת, השאלה הזאת. טיפ שלך, זה היה טיפ מאוד גדול מה שנתת עכשיו. טיפ משלך שהיית רוצה לדעת לפני 10 שנים, לפני שהתחלת עם eBay, או בדיוק טיפ קטן למישהו שעכשיו מקשיב לנו ונדלק לו העיניים. אני משהו שמנחה אותי מאוד באופן שבו אני מתנהל ומנהל אנשים, זה קבלת החלטות מהירה. זאת אומרת, אני חושב שיש הרבה פעמים שצריך להביא ניתוחים ואנליזות ולחשוב ולחזור ולעשות. זה בסדר ונחוץ במקרים מאוד בודדים. בטח בעולמות של אונליין ודיגיטל, ההחלטות צריכות להיות מאוד מהירות. מנהל צריך לדעת את הסיכון ואת הסיכוי בכל החלטה. והרבה פעמים כשלא עושים את זה, אז העובדים נשארים באוויר תלויים, הפרויקטים נשארים תלויים באוויר, ולפעמים עדיף לטעות ולהיות אחראי למה שאתה עושה, מאשר להשאיר דברים תלויים באוויר. אני חושב שזה גם כלפי עובדים, משהו שאני תמיד מנסה להנחיל להם. אתה צריך להתנהג כמו המנכ״ל והבעלים של התפקיד שאתה עושה, ויש לך את מלוא האחריות לעשות את זה, ואם תטעה, יש לך את מלוא הגיבוי. אבל צריך לעשות. צריך לקבל החלטות. עשייה היא הכרחית בשביל להצליח. וואו. גם אם היא מביאה טעות. תודה רבה, אלעד. תודה לך. נהניתי מאוד. גם אני, תודה.